לא קיבלו אותי לעבודה בטענה שאני לא אסרטיבית, אני בחורה בת 21, אחרי שנת שירות לאומי, מסיים מונעת בתחום העבודה, מצאתי עבודה בתחום הבנקאות הטלפונית, שלחתי קורות חיים ועברתי, הם זימנו אותי לראיין עבודה קבוצתי של בערך 20 איש בגילי 20 פלוס, שאלו שאלות אישיות, קבוצתיות, סימולציות וכו, אמרו שהתקשרו בשעות הקרובות, יודעו לנו אם התכוונו לא, בקיצור התקשרו אליי ומסתבר שלא, לא קיבלו, שאלתי לסיבה וטענו שזו עבודה מסובכת עם לקוחות, מחפשים אנשים יותר אסרטיביים וזה לא זה. בקיצור, לא מדהים אם הם רוצים, נסעתי לאסרטיביות מיוחדת וכישרון חברתי אצל השאר. אתם יכולים שזו הסיבה האמיתית שלא קיבלו אותי, או שזו תשובה שנותנים לכולם, שפשוט מתוך קבוצה של 20 אנשים בוחרים את הכי טובים, הכי אסרטיביים והכי מוכשרים, עם קורות חיים הכי בנויים היטב, וזהו, יש לכם רעיונות אולי למה לא קיבלו אותי, זה באמת בגלל תכונות שאין לי, את רוצה לענות, או שאני אענה גם בתור מגייס אנשים. בבקשה. תודה. אני יכולה רק להוסיף מה יש לי בסוף. נשמה, זה עבודת מכירות לידים קרים, סביר להניח, וזה עבודה קשה מאוד. מאוד, עבודה יצא לך, עבודה מאתגרת נורא של ליצור איזשהו חיבור מכלום, לבדוק אם מישהו מתעניין ורק מ-100 אנשים בודדים מתעניינים ואז קיצור, ואז להתחיל לדבר איתם על הלוואות ולהיכנס להם לנשמה ולציציות וזה. ובכלל לא תכננו את זה גם. בדיוק. פתאום נפלת עליהם. כן, ותביני שאם... הייתי מוכרת בטוחים. זה עבודה משוגעת. זעזעת. תוך חודשיים ביי, והייתי כן. טובה בזה. אז בכלל, אז... כן. יכול להיות שהם עשו לך טובה גדולה שהם אמרו שאת לא אסרטיבית, אולי במהות שלך את אשת שירות, ולא אשת מכירות. אז תמצאי משהו שמתאים לך. מעבר לזה, אני אוסיף רק עוד משהו קטן, שככה צף לי רק, עוד בלי הפרטים הטכניים של העבודה. פשוט כשמקבלים לא, אז... צריך רגע להבין שיש פה כמה פרמטרים. אחד, שיכול להיות שהלא הזה מאוד מוצדק, ו-deal with it, כאילו, ה-deal with it יכול להיות גם בלהשלים עם זה רגע, וגם בלעשות איזשהו מחקר על עצמי, מה הייתי יכולה לעשות יותר טוב, בשביל הפעם הבאה. ולא רק להגיד, הם לא בסדר. תמיד אפשר להגיד, הם לא בסדר. זה ככה הוצף לי מלקרוא. ודבר שני, שיש גם באמת הרבה דברים שעשיתי באמת את הבסט של הבסט שלי, לאחר מחקר, כאילו, מה היה שם וזה. ויש דברים שהם לא בידיים שלי, ויכול להיות שהגיעה מתמודדת שיש לה קשרים, והיא תפסה את המקום שלך. גם יכול להיות. יכול להיות. אז לא לקחת את זה כל כך ללב, ולהבין שאם לא קיבלת את זה, אז כנראה באמת עשו לך טובה, כמו ששר אמר. אני חושב ככה. ואם לא הם, אז היקום עשה לך טובה, ואת צריכה להיות במקום יותר טוב בשבילך, ובהצלחה. כן. נסיים עם כמה שאלות אחרונות בשוטף. ככה, בקטנה. אוקיי.